לקחת את הדיון למקום אחר, ותוך כדי קריאת פסק הדין מתקיים מחשבות, לפני כמה חודשים השרה שקד פרסמה שומעים מאמר פרוגרמטי כזה על, על חזונה שבה היא מנתה שלושה חזונות בדבר המשילות הראויה. המשילות הראויה מורכבת מא' כנסת שפחות מחוקקת, פחות מצרה את גבולות החירות של האזרח, בית משפט פחות פסיבי, פחות אקטיביסטי, בית משפט שפחות מתערב בפעילות הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, ומדינה שהיא הרבה יותר יהודית באופייה מכפי מה שאנחנו מכירים היום, אבל זה הרבה יותר ביטוי לעבדיות שלה בתוך המשוואה של יהודית ודמוקרטית. יש שלושה חזרות שכל אחד יפה בפני עצמו, השאלה היא האם הדברים האלו משתלבים אבל זה בזה, האם אכן מדינה יהודית היא מדינה שאחרי בית משפט מוקד סוג של פסיביות מול דברים אחרים וכו'. אחרי פסק הדין הזה, פסק דין, בעיקר דבר על פסק דין אמירה, פסק דין מאוד מעניין, פסק דין שאמור לזכות להרבה ביקורת, ואכן זוכה לביקורת מהצד הימני של המפה הפוליטית, במובן זה שיש כאן בית משפט אקטיביסט, אקטיביסטי שמרמז, לא יודע בעוד שהוא לא עושה את זה, אבל באופן עקרוני מרמז על כך שיש לכפות את הקואליציה להקפיד על כך שהאופוזיציה תקבל ביטוי. בנקודת המבט הזאת פסק הדין ראוי לביקורת, מצד שני זהו פסק דין שדווקא מממש את, אם אכן זו הקריאה הנכונה, זו הקריאה הנכונה, את הערכים היהודיים שהוא בא מתוך כולו והמקום של המיעוט. הנה דוגמה שבה הדברים זה יותר מורכבים, ודווקא יכול להיות שהיהודה של מערכת המשפט דווקא מבקשת יתר התרבות, פחות התרבות, הופכת את החזון הזה לחזון שהוא טיפה יותר